מרי גול וגברת עגולה מאת ריקי זקן. היום בעיר השמש עולה, פגש מרי גול גברת עגולה. הוא אמר שלום רב, הרים מעט את כובעו עצב הב. גברת עגולה חייכה, כן אמרה שלום. יחד הם דיברו מילים עגולות ויצאו לדרכים לחפש חברים עיגולים אחרים. במגרש מצאו כדור, ראו אני עגול, נכנס לשער ויש גול, הכדור עגול. על השולחן עגולה היא עצלחת, בתוכה סופגניה עגולה מונחת. ובחדר מצאו טבעת וכתר, היא נתנה לו כתר עגול, הוא נתן לה את הטבעת העגולה. ביום בהיר בו השמש עולה, מר כוכב וגברת לב, כתבה ריקי זקן. מר כוכב וגברת לב נפגשו לעת ערב. מר כוכב הבהב, קרץ אל גברת לב, לקח ידה והם יצאו להסתובב. גברת לב מחייכת חיוך אוהב, מפזרת לבבות לכל מי שמתקרב. מר כוכב זוהר, כל צעד שלו מאיר כוכב אחר. מר כוכב וגברת לב בשביל מואר צועדים בלי לחשוב על המחר. לילה טוב היא אמרה לו, לילה טוב הוא אמר. מר משולשי וגברת משולשת, מאת ריקי זקן. היום בעיר שמש מחייכת, פגש מר משולשי גברת משולשת. הוא אמר שלום נחמד, הרים מעט את כובעו אחד. גברת משולשת, כן אמרה, שלום, יחד הם דיברו, מילים משולשות. ובין חורשים יצאו לחפש חברים משולשים. על עץ בגן מצאו תלוי כובע של ליצן, ראו, אני משולש מצחיקן. מאחורי יער ראו תזמורת, מנגנים בשלושה מיתרים, ומשולש מקיש מזמר שירים. מר משולשי
וגברת משולשת, בחדר רעבים. על צלחת מוגשת אוזן אמן משולשת, משמחת, אכלו אותה ביחד, בנחת. מר משולשי וגברת משולשת, ביום בהיר, בשמש מחייכת. מריבוע וגברת מרובעת, מעט ריקי זקן. ביום בהיר השמש זורחת, פגש מריבוע גברת מרובעת. הוא אמר שלום, הרים מעט את המגבעת. גברת מרובעת חיכה, כן אמרה שלום. יחד הם דיברו מילים מרובעות, ויצאו לדרכים לחפש חברים מרובעים אחרים. קובייה עליהם מתגלגלת, מרובעת נהדרת, שלום להם אומרת, ממשיכה הלאה ממהרת. על מדף יושב הספר, ראו אני מרובע אומר, איתי תפליגו למקום אחר. בחדר חלון מרובע אומר, ברוך הבא לכל חבר. מבקש חלון להסיט וילון, כי היום בהיר והשמש זורחת, ופגש מריבוע גברת מרובעת. טוב ביחד, כתבה ריקי זקן. שלושה חברים אנחנו, לאהוב למדנו, משחקים כולנו יחד, טוב ביחד, משלושה לא יוצא אף אחד. שני חברים אנחנו, לאהוב למדנו, משחקים יחד, טוב ביחד, כי טובים שניים, מין אחד. חברים טובים כולנו, לאהוב למדנו, אם נשאר חבר אחד, לא נשאיר אותו לבד, כי יחד, טוב ביחד. חפרפרת חופרת, מעט ריקי זקן. הנה באה חפרפרת, כל היום בחול חופרת, בתוך האדמה היא ממהרת. בתוך האדמה חשוך בך, שורש מחכה לצמוח. חפרפרת בין שבילים עוברת, שבילים סוללת אחרים משלה, את ראשה לשמש מעלה, את חום השמש מגלה.
קרן שמש בין שבילים מתפרפרת, מחפשת ראשה של חפרפרת. וחפרפרת כל היום בכל חופרת. רצה בין חושך לבין אור, מציצה מן החושך השחור אל האור. מכניסה ראשה ומוציאה את אור השמש, היא רואה. חפרפרת נחמדת, אמרינה לי, האם טוב האור על פני חושך לילי? כאשר תגלי, אנה גלי, גם לי.